מה את חושבת על שחורים? אני לא יודעת, כאילו... אני לא ממש יוצרת אינטראקציה יותר מדי, כי היה איזו סיטואציה פעם אחת ש... אני זוכרת שחיכיתי בתחנת אוטובוס, ועמד לידי גבר שחור, והוא פשוט... לא יודעת, הוא עשה בי כזה, פרנויה כזה, אני לא יודעת. אני פשוט קצת פחדתי כזה, הייתה לי הרגשה לא נעימה בגוף. בן אדם כמו כולם, אני לא יודעת כאילו... זה פשוט... זה לא כמוני, אתה מבין? זה לא משהו ש... לא יודעת. הפחד הזה נובע יכול להיות מזה שאת נמשכת לאנשים שחורים? אני לא יודעת, אפשר להסתכל על זה בכל מיני צורות, אבל... אני לא יודעת. לא יודעת עכשיו, התקלת אותי. אז יש כזה מצב, את אומרת? אני חושבת שכן, יש מצב כזה, זה... אני לא יודעת למה זה פתאום מרגיש... יש בהם סוג של עוצמה כזאת, אתה מבין? הם מנסים כל הזמן להעביר את מה שהם מרגישים, להעביר את כל המסרים שלהם כמו שצריך, ויש לכל אחד שיטות משלו, אם זה בריקוד, רחוב, או לא יודעת, מוזיקה, ואיך לעשות את הדברים. מעניין. מצד שני, כאילו... מה זאת אומרת? אתה לא בסדר? אתה לא פסיכולוג כאילו? אני פסיכולוג, אבל חשבתי לא אפשר לבקש את המספר שלך אם את נמשכת אנשים שחורים. טוב. בואי תרשמי את המספר. אז מה את אוהבת לאכול? אוכל סיני או מקסיקני? סושי. סושי.